especially about my mother. Her name is Didi, because when she was 1 year old, she was sitting in a hospital and she couldn't speak, and she wanted to say something, so she said Didi, and from those times she became Didi. All over the world today she's Didi, and she's quite famous because there is a street for her name, and you see it in Netherlands. And the medals are those medals, and you might know one of those medals is this one, the Medal of Freedom. It's an American medal, the highest medal which presidents of the United States gives to people, citizens, whatever, to. קלמן בבי, בן 48, נספה ברוסיה. אני מתכבד לפתוח את טקס יום השואה והגבורה לשנת תשפ"ג בסימן גבורתם של המצילים היהודים בשואה. משמר הכבוד יתפוס מקום. משמר, יד שמאל, יד ימין, צעד, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל. Small, mini, small, mini, small, mini, small, small, mini, small, small, mini, small, small, mini, small, mini, small, mini, small. Mishmar, amor, marifne, gima, ne. Are ya tigit ishko? Hey, she. Are ya goli noach? Vadmo. Leoradat dekel haleom lechatzi adorim, akahal mitbakesh laamot. מה יבוא לדום? מה אדום? שמר יחתיב תשקו. אי שק. שמר ידגל תשקו. אי שק. שמר ידגל תשקו. אי שק.
שמר יכתיב את נשקו. תיף, שיק. שמר יציג את נשקו. תיף, שיק. שמר יבוא לנוח. עוד נוח. אנא ישארו לעמוד. אנו מתכנסים ביום זה כדי לקיים את מצוות זכור את אשר עשה לך עמלק ולשמר את זכרם של 6 מיליוני קורבנות השואה. מה היה אבל איתו? מה, דום? אני מתכבד לקבל את פני כל הנוכחים כאן ביער ואת הצופים בשידור האינטרנטי בארץ ובחול לטקס מיוחד זה, היחיד במינו בעולם, שמעלה על נס מדי שנה ו-23 שנה את גבורתם של המצילים היהודים במהלך השואה. הטקס המשותף למרכז העולמי של בני ברית ירושלים ולקרן הקיימת לישראל מתקיים כאן ברחבת אנדרטת מגילת האש ביער הקדושים, המפעל המשותף הגדול ביותר של בני ברית וקק"ל, ובו 6 מיליון עצים שמנציחים את קורבנות השואה כבר יותר מ-70 שנה. הקהל מוזמן לשבת. מה היה אבל איתו? מה, דום? אני מתכבד לקבל את פני כל הנוכחים כאן ביער ואת הצופים בשידור האינטרנטי בארץ ובחול לטקס מיוחד זה, היחיד במינו בעולם שמעלה על נס מדי שנה ו-23 שנה את גבורתם של המצילים היהודים במהלך השואה. הטקס המשותף למרכז העולמי של בני ברית בירושלים ולקרן הקיימת לישראל מתקיים כאן ברחבת אנדרטת מגילת האש ביער הקדושים, המפעל המשותף הגדול ביותר של בני ברית וקק"ל, ובו 6 מיליון עצים שמנציחים את קורבנות השואה כבר יותר מ-70 שנה. שומר על כל מה שבא, אסור לטוב את בכלל.
ושתיים, בא לבקר במרתה. כשהיה לפני שנה, הייתה עוזרת הבית שגרה אצלנו. היא הגיעה לומר שמשפחתה, משפחה דתית פרוטסטנטית וענייה מאוד, החליטה להתנגד לנאצים ולעזור לנו, היהודים. אנחנו, לאחר הרבה מצוקות, באנו אל ההורים של מרתה. התחבאנו יחד עם מחותניי, שלא יכלו להתחבא יותר. אמי ואני ישבנו וישבנו בחדר קטן. היינו שלושה מבוגרים עם נערה צעירה. לא היה לנו שום ידע או קשר עם העולם החיצון. יכולנו לראות את העונות המתחלפות דרך 20 סנטימטר של חלון זכוכית. ראינו איך האביב התחלף בקיץ, בסתיו וחורף. ההבדל היחיד היה צבע אלים גבוה בעצים. ישבנו מספר פעמים מתחת לרצפה כאשר הייתה אזעקה. שכבנו על המיטה, ללא תנועה, ללא בגדים, רק כוס מים לידינו. היינו מקשיבים לקליק-קלק שמגפי החיילים ברחוב. עבדתי את הזמנים האלה ביחד עם אנשים נפלאים, רובם יהודים וגויים, שלחמו במאבק אמר עבור חיים וחופש וכבוד, כדי לעמוד לאחר המלחמה ולהסתכל בחופשיות לכולם בעיניים. אנחנו חייבים לעזור למדינת ישראל, ואנחנו חייבים לעזור לאנשים צעירים לחיות כאן. ראשית, אנחנו חייבים לספר להם שלא כל היהודים הלכו ללא מאבק אל מותם. שנית, אנחנו חייבים להילחם על ערכינו. שלישית, המקום היחידי בו אנו יכולים לגור ולהילחם ולהיאבק על קיומנו הוא המקום בו יש לנו הזכות לחיות, מדינת ישראל. עיבוד מתוך דבריה של המצילה רחל הראל. חלוקת אות המציל היהודי, מפעל משותף של המרכז העולמי של בני ברית והוועדה להוקרת גבורתם של המצילים היהודים בשואה, החלה ב-2011. במטרה להוקיר את פועלם של הגיבורים שעזו לסייע לאחיהם ולמרוד נגד הגורל המר שיועדו הגרמנים ושלוחיהם לכל יהודי באשר הוא. הם סיכנו את חייהם וגילו סולידריות למופת כדי להבטיח שיהודים יוכלו להמשיך לחיות בארצותיהם או כדי לסייע להם להגיע לחוף מבטחים. עד היום הוענקו 617 אותות למצילים מרחבי אירופה, צפון אפריקה וארץ ישראל. נעניק היום אותות ל-18 מצילים נוספים. נציג המשפחה שנקרא בשמו מוזמן לעלות לבמה ולהישאר עליה איתנו עד לתום חלוקת כל האותות. רחל הראל, שאת התעודה שמענו זה יותר, הצטרפה למחתרת הרלנדית בזהות בויה וקישרה בין המחתרת לפעילים שעסקו במציאת מקומות משתור ליהודים ולא יהודים כאחד. נעצרה בעקבות על שנה ונעותה ברגלה בזמן שניסתה להימלט, למרות שנכלאה ואומתה קשות, לא הסגירה את חבריה. באפריל 45 ברחה ממחנה וסרבורג במהלך מצעד המוות. את האות יקבל בנה שמואל הראל. אלפרד וסלר ורודולף ורבה, שניהם יוצאי סלובקיה, ברחו יחד מאושוויץ באפריל 44 כדי להזהיר את העולם מפני ההשמדה ההמונית. הם הגיעו לקבוצת עבודה, חיברו דוח מפורט לראשונה, שביטא את ההשמדה המאורגנת המפצעת באשוויץ בתאי הגזים. ארנו שטרוזין ורצלר מורדון שברחו מהמחנה במאי 44 לאותה המטרה ודיווחו על השמדת יהודי הונגריה שהתחילה להגיע למחנה. שני הדיווחים שחיברו הפכו לתוך אשוויץ והשפיעו על רוזוולט וצ'רצ'יל להפעיל לחץ על שליט הונגריה ניקולוש הורטי להפסיק את המשלח באשתו ברח לאפר ולימץ זירות של עיקר פולני סלובקי. הצטרף למיליציה הפשיסטית ופותח עסק בדל קטנה בצפון סלובקיה שאפשר לו להציל יהודים ופרטיזנים. נאסר ואונה, אך הצליח לברוח ולהמשיך לפעילות ההצלה. את האות יקבל שמחה צוהר, פינצ'ר, מניצולי אדוארד לאופר. אלכסנדר מור גורש מגרמניה כאשר ניהל מחנה הכשרה ציונית. נסע לאנגליה ובעזרת עבר לעזרת יהודי גרמניה הצליח לקבל 150 אישורי הגירה, אשר באמצעותם הצליח להוציא את חניכי החוות ממחנות האלה. Thank you.
בן יליד ישראל, הצב היחידי במשפחה, הוא הגיעו ב-1950 לישראל אחרי המלחמה, ואיך שהיא הגיעה התפתחה את הדגל הזה, שאתם שמים לב דגל מאוד ישן, ב-1950 תפרה את זה מסדינים ישנים בקיבוץ בית השיטה, זה דגל דו צדדי, הוא תפור משני הצדדים, זאת אומרת כשר למאדרין, על פי חוקי הגליל. אז אני אספר לכם על הוריי שהכירו קצת לפני המלחמה במסיבה לאיסוף כספים לניצולים מגרמניה. והם עשו כספים לניצולים מגרמניה, כמו שהם בוכים מגרמניה, הם יכולים להיטיב עם החיים שלהם, אבל זה לא עזר להם, כי בהולנד נהיה גם גרוע אחרי שפוצצו את כל רוטרדם ואמסטרדם, והיה טוב, אז הם התירו שם, וזה היה ב-39, ואיך פרוץ המלחמה, הם נאלצו לעזוב את הבתים שלהם, כי חלק הוסגזו, וחלק הם היו נשלחים כל השיירות לפולין. ואז בני המשפחה אמרו, לא, אנחנו לא הולכים לפולין, אין מצב, כי אנחנו יודעים שאלה שהלכו עד עכשיו לפולין לא חזרו. אז לאבי הייתה מטפלת בשם מרתה נחטחל, שהייתה לסבא וסבתא שלי, ההורים של אבי, הייתה אומנת, מטפלת שטיפלה בהורים, והיא הייתה עובדת שם משק בית וכו', והיא הייתה בת לכפריים במזרח הולנד, והם, היא אמרה להם, לא, אתם לא נשארים כאן, אתם לא יכולים להישאר כאן, זה נהיה מסוכן, אני אוספת אתכם לבית של הוריי, כפר חקלאי שבו הם הגיעו להסתתר. אבי הסתתר בתוך חממה, ובסוף החממה היה איזשהו וינטלטור ששם היה צריך לישון בימים הקשים, בימים הפחות קשים הוא היה נכנס הביתה וחי עם בני המשפחה. אמי חיה עם סבתי, אמא שלה, בעליית גג, עם עוד סבא וסבתא שהם ההורים של אבי, ושם היו התנגשויות, תחשבו לכם שהיא הייתה אמורה לשבת תקופה ארוכה, לא לדבר, ואם לדבר, ללחוש, ואם ללחוש, לא להתרגז. וסבתי מצד אמי, וסבתי מצד אבי, איזה התנגשויות, ראו שזה לא עובד, פירקו את החבילה, אמי עזבה עם סבתי, והם עברו לבית אחר, ואז אמי גילתה שבעצם לא מתאים לה לשבת ולחכות עד שהמלחמה תסתיים. המלחמה המשיכה והחליטה להצטרף למחתרת ההולנדית. אבי בינתיים היה כבר במחתרת, ותפקידו היה להצמיח כוחות. כבר בשנת 44 התארגנו כוחות האמריקאים, קנדים ובריטים, נחים לנחות באזור הולנד ולהסתתר בבתים, וזה היה תפקידם של אבי ואמי, להסתיר את הצנחנים, להסתיר את הציוד, היו באים עם חומרים ומחביאים את הנשקים ואת כל הדברים. שקוריות שאבי סיפר זה שלילה אחד הגיע מטוס והוא פתח את הדלת מתחת למטוס בשביל להצניח את הציוד, רק מה שהטייס שכח לכבות את האור, וכל החשיכה של כל האזור הזה היה קונוס של אור שהסביר לגרמנים בעצם, חבר'ה, שם צונחים ושם מצליחים סחורה. אז הם נאלצו לברוח, למחרת הם באו עם אספו את הסחורה, כי הגרמנים לא מצאו אותה וכו'. אמי הייתה שליחה במחתרת, ותפקידה היה להעביר חומרים, הודעות, מסרים מטעם מפקד המחתרת אל הכוחות שהיו בשטח, אל האנשים שחיכו לפקודות בשביל לדעת מה הלאה. היא הייתה מדוושת על אופניים כמעט יום יום, 30, 40, 50 קילומטר הלוך, 50 קילומטר הלוך חזור, ושתבינו, עם חישוקי
ברזל בלבד, ללא טיירים, ללא אוויר, כי לא היה. ובהולנד הכבישים והדרכים זה אבנים חלוקים כאלה שאתה נוסע אלוהים שמור על הגב מה קורה בסוף נסיעה של כמה קילומטר ומחת כמה וכמה כמה עשרות. הייתה נוסעת הלוך חזור הלוך חזור עד שמישהו דיבר עליה ודיווח. מאז באו הגרמנים לאיזשהו בית שהם ידעו שהיא צריכה להגיע לשם וחיכו לה. מישהו בשפה שלנו השתקר עליה וסיפר דידי שקוראים לעיני היא זו שצריכה להגיע. טוב, היא מגיעה ואז שואלים מי את? אומרת אני דידי, באתי לבעלת הבית שצריכה להשיב הריון. איזה בעלת הבית? כנסי פנימה, תספרי לנו מי הבוסים שלך, מי המפקדים שלך. לא מסרה, לא מסרה, ובין היתר תפסו אותה, הרביצו לה, חנקו אותה עם צעיף, הפשיטו אותה, ולא אמשיך בתיאורים המפרטיים שהיא הייתה אמורה לעבור, ולא אמרה. דרך אגב, את המכתבים שהיה לה בדרך לקטע שתפסו אותה וחנקו אותה, היא זרקה לאח שהיה דולק בצד שמאל, באיזשהו צד, זרקה את המכתבים, זרקה את החומרים שהייתה אמורה והסליקה אותה. היא נתפסה ולא דיווחה ולא אמרה, עינו אותה, עינו אותה עד שהיא אמרה, אתם יודעים מה, אני לא יודעת על מי אתם מדברים ואני לא יודעת מה אתם רוצים ממני, אבל במחתרת יש פגישה בעיר ליד בית מלון וליד הכנסייה וקבעתי שם פגישה, בואו איתי נראה מה קורה. והיא ציפתה שאם היא תגיע לשם אז באיזשהו מקום הם יגלו אותה ויבינו שהיא נתפסה, אבל הכל היה ריק, אף אחד לא יצא משום מקום, וגם כן לא זיהו אותה בגלל שהיא מנופחת ממכות ולא זיהו אותה. אז היא החליטה לעשות רעש ולצעוק לאנשים לברוח או משהו כזה, אז הגרמנים לא ויתרו, ירו בה בגב, ירו בה ברגליים, ירו בה בנעליים, והנעליים האלה הן מצולמות ויש בהם חורים, ואני אספר אחר כך למה הנעליים חשובות. מה הם? הנעליים חורים שהם נעשו על ידי כדורי הגרמנים, בין היתר גם שהיא נפלה בגלל הגרמנים ברגליים, היא נפלה לרצפה ואז הם חבטו בה עם קאט של רובה בגב והקאט נשברה. הקאט נשברה, היא לא נשברה, כאבי תופת, כן? אבל הקאט נשברה ואז תספרו אותה לתוך האוטו, לקחו אותה למאסר בבית סוהר, המשיכו לענות אותה. כל מה שאתם חושבים שעושים למישהו שתפסו, שרק תגלי לנו מי מפקדי המחתרת, איפה הם ומה השם שלהם. לא ידעת מה אתם רוצים, אני כולה באתי לבקר חברה. טוב, יום אחד הביאו אותה לקיר ששם היה חור, ודרך החור היא ראתה כל פעם שמוצאים אסיריות להורג. היא מסתכלת, היא רואה אסירייה, גב אל הקיר, מוצאים אותם שוטים, יורים. מה זה, היא נפלה מרוב התרגשות על הרצפה, לא הבינה איך זה יכול להיות. בא לה החוקר שלה, הנאצי, ואומר לה, תקשיבי לי טוב, לא תגידי, מחר את בקיר, מחר תורך לעמוד מול כיתת יורים. תספרי לנו ותגיד לנו. למזלנו, הפסקו ההוצאות להורג, ואז העבירו אותה למחנה סוג של גטו וסטרבורג, שזה מין מחנה מעצר שממנו היו מעבירים לגרמניה. הגיעה לשם ועבדה עבודות, פירוק כל מיני כאלה, גירחו אותה, בגדים של בושה, נעלי עד של ההולנדים, איך אפשר להתמודד ככה חורף אימים, ופרקה בטריות שממנה האוויר לא נכנס לריאות, הפנים שחורות, בגלל שכל זה היה בזמנו פחם בבטריות. עד שהם שמעו שהתחילו יריות מהשמיים, הבינו שצנחנים הגיעו לשחרר את הולנד. הגרמנים תפסו פחד והתחילו לברוח מהמחנה עם מסעיות ולקחו את כל האסירים מהמחנה איתם ברגל. לא, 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 לא ויתרה, חי איתם ברגל,
ובלילה הראשון או השני להליכה לכיוון גרמניה, היא החליטה ליזום יוזמה. בהולנד, הצדדים משתלות מים, יש גמי מים. אז היא ראתה שהשומר הגרמני עסוק עם משהו אחר והולך קדימה, התגלגלה לתוך המים הקפואים, הקפואים של סבות פברואר, ינואר. היא הרגישה את הכפור ברגליים, אבל לא הייתה לה ברירה, הייתה צריכה להסתיר את עצמה עוד יותר, ונשכבה במים כל הלילה עד הבוקר. בבוקר ראתה שכולם נעלמו, השמש זרחה, רצה מהר לאיזשהו כפר ליד, בכפר ליד היא דפקה על הדלת ואמרה, אני ממחנה וסטרבורג, אני נורא רוצה לאכול. אמרו, בוא תיכנסי, בדקו אם היא יהודיה, את יהודיה, לא יהודיה, אתם יהודיה, אמרו לה, כן, בדקנו, אין לך אות על המעיל, אז כנראה שאת באמת, את לא יהודיה. נתנו לה לאכול, ואז היא יצאה, המשיכה בלילה למחרת עם אופניים, והמשיכה לכיוון מרכז, יחסית מרכז מזרח הולנד. ואז היא ראתה את הקנדים בדרך שכבר שחררו את המדינה, ואז היא הגיעה למרכז המחתרת ההולנדית במזרח הולנד ופגשה את אבא שלי. ראו את אותה, הם היו בטוחים שהיא מתה, ראו את הכדורים והנעליים. הנעליים שהיו לה, הגרמנים לקחו, וכמו כל דבר שהם אוספים פריטים, רושמים של מי זה, של מה זה, באיזה תאריך ולמה. וקוריוז. אני חוזר רגע, סוף המלחמה, נגמר, דוד שלי, אח של אבי, נשלח להילחם באינדונזיה. אינדונזיה, מזרח הרחוק, אתם זוכרים, יודעים, תחת יהודו, תאילנד, דרומה. ההולנדים, זה היה אזור כבוש של ההולנדים, נלחמו נגד היפנים, שלחו אותו, אמר להם, אין לי בגדים, אין לי נעליים, לך למחסן, קח בגדים, נעליים, הולך, לוקח בגדים, לוקח נעליים, מה הוא מגלה? שבעצם היא קיבלה איזה מחייל קנדי שצנח ואמר אני לא צריך את זה, אני אסתתר, אני לא רוצה שיראו אותי קרה, נתן זה לאבי, אבי נתן לה, והנעליים הגיעו למחנה שנתנו לחיילים הולנדים להילחם בתאילנד. אמר לא, אני שומר את זה, לקח נעליים אחרות, יצא למלחמה, הוא השאיר את זה בהולנד, אני לא יודע. 3 שנים הם היו אחרי המלחמה, תחשבו, 45 עד 40 ומשהו, 77. הבן אדם היה בבית חולים, ביפן, במערות, עד שהוא חזר, שהוא חזר, ההולנדים החתימו אותו, אין לך תלונות נגדנו, נכון? אנחנו, למרות היריות בבטן, אתה בסדר עכשיו, נכון? אז הוא חתר, וצמימים הם היו בתקופה ההיא, פראיירים מכל הכיוונים. ואז הוא נותן את הנעליים לאמא שלי. והנעליים האלה, עד היום, זה עדות במשפחה, הם נמצאים אצל בחולצה הלבנה, בסלון, כעדות לאירועים שהיו. לאחר המלחמה, כן, הורי התחתנו עם מסדר כבוד, שכל אנשי המחתרת עמדו דום, צעקו, כל הכבוד, מפקד המחתרת חיתן אותם, לא היה רב אז, לא היה בית הכנסת, גם לא היה שום ניירות, זה היה בשמיני במאי, תשיעי במאי, לא ידעו איך לעשות, אבל בכל זאת לקחו את בית העירייה, החתימו אותם כזוג נשוי, הוא היה שמחה, והוריי, לאחר התקופה הזאת, נשארו עוד 2-3 בהולנד, ותוך כדי, אמי קיבלה, אמי, דידי, כן? קיבלה אותות הוקרה, אותות מדליות, קיבלה 3 מדליות חשובות, היום זה כבר 4, היום היא קיבלה את הרביעי שלה. הראשונה, מדליית החירות מידי נשיא ארצות הברית אייזנהאואר, אז הוא היה ג'נרל אייזנהאואר, הוא היה מפקד הכוחות הברית באירופה, ודאגו לתת לה את האות על זה שהיא לחמה, וזה אות לא סטנדרטי, כי בזמנו שמעון פרס קיבל אותו גם כן ושרנסקי, אבל זה אות מקצועי בגין העלה מתכת שיש פה במדליה, וזה יחידי סגולה ומעטי מעט בעולם שהולכים עם ה... הולכים, לא הולכת, האות השני שהיא קיבלה זה האות האומץ של האנגלים, על שם המלך האנגלי, וזה העניקו לה בהולנד אחרי המלחמה, על זה שבעצם, תקשיבו, היא
לא מסרה עדות, היא לא דיווחה לאף אחד, לא על יהודים, לא על לוחמים, לא על עשייה. היא פשוט מאוד עברה את כל העינויים, את כל העשייה, ועל זה הוקירו לה תודה, כולל ההולנדים. ונכון, גם היום בטקס של אותם יוצאים יהודים העניקו לה את האות המכובד הזה. לימים הם עלו לישראל בשנת 1950, וב-1950 הם הגיעו לבית השיטה משחי, אני עוד לא הייתי בתוכנית, ואני נולד ב-1954 כסבא ראשון של המשפחה, וזה היה חלק מהציונות שהם ביקשו ליישם, ואז הם עברו מהקיבוץ בית השיטה, הם עברו לחולון, שם נהיה